מי בפועל שולט על סחר סמים בתחנה מרכזית הישנה? מי מביא את הסמים לתחנה ומי תכלס מוכר את הסמים לנרקומנים? מה קורה בתוך הראש אצל הסוחר סמים? מה הוא בונה לעצמו, איזה תוכניות, איזה אשליות, ומה יוצא מזה בסוף? מה קורה לאדם כאשר הקריסטל בסטים נכנסים לחיים שלו? החיים שלו משתנים לחלוטין, ובהתחלה אי אפשר לראות את זה. בן אדם כביכול נראה רגיל, מתנהג נורמלי, אבל בתוך הראש שלו הסם כבר השתלט עליו. כל החשיבה שלו מסתובבת סביב מתי הוא יבוא לשימוש הבא, מתי הוא יתפנה לשימוש הבא, איפה הוא ישיג את הסם, איפה הוא ישיג את הכסף, ומתי כבר יבוא הזמן שהוא הולך להשתמש. בהתחלה זה קורה פה ושם בתדירות נמוכה, אחרי זה מתחיל להיות במרתונים של כמה ימים רצוף, פעם בחודש, ובסופו של דבר זה משתלט עליו באופן מלא. מי שנגע בקריסטל או בבסטים, זה נכנס למוח מאוד חזק. והוא יכול עדיין לנהל חיים נורמטיביים, ואי אפשר להיות עליו שהוא מכור, אבל כל פעם כאשר בן אדם קצת משנה תודעה מסיבה אחרת, אחרי שתיית אלכוהול או אחרי מועדון, היציאות כאלה מסתיימות בכך שהוא רץ לתחנה או נושא אלילות בשביל לרכוש קרק ולהשתמש בו. ואז מתחילות הבריחות האלה מהחיים הנורמטיביים, מהחיים הרגילים, לעולם של השימוש בקרק. כאשר בן אדם מתחיל לדרוך לעולם הזה, אז יכול לקרות איתו כל דבר. הוא יכול ליפול לידיים של המשטרה כאשר יתפסו אותו עם סמים בתוך הכיס, הוא יכול לחוות שוד, יכולים לקרות כל מיני דברים. ועל סיפור אחד כזה אני סיפרתי בסרטון שהיה. היום בסרטון אני אספר לכם על איך מתנהל הסחר של הסמים בתחנה הישנה באותה תקופה כשאני הייתי שם. איך קורה הכל מאחורי הקלעים, איך אנשים מתחילים לסחור בסמים, מי הם הסוחרים, ואיך המוח המעוות של המכור פועל. כמו שאמרתי, הייתי בעבודה רגילה, וניסיתי איכשהו לסדר את השימוש שלי ביחד עם העבודה, אבל זה אף פעם לא מסתדר לאף אחד. השימוש הוא כל הזמן גובר וגובר, הוא משתלט על החיים. התחלתי לעשות שטויות בעבודה, התחלתי לעשות פאנצ'רים, התחלתי לעשות עוד דברים קשים בעבודה. אז כששימוש כבר השתלט עליי בצורה כזו שלא יכלתי להתנהל, אני החלטתי תחת לחץ של המשפחה ללכת פעם ראשונה בחיים שלי לאשפוזית. אשפוזית זה גמילה קצרה של 21 או 28 יום, אני לא זוכר, והגעתי לאשפוזית תמרה. ובתוך האשפוזית אני מכיר איזה בחור רוסי, נקרא לו דימה, הוא גם היה מכור לקריסטל, התחברנו איתו ביחד, התחלנו לדבר הרבה, הכרנו אחד את השני, ואז הוא סיפר לי שהוא שכר בקריסטל בתחנה הישנה. הוא התחיל להסביר איך העסק פועל, מי הם הסוחרים. אני ידעתי גם לפני זה, אבל לא ממקור ראשון, שכל הסחר בסמים בתחנה הישנה, בעיקר קרק, בסטים, הוא מחולק בין משפחות פשע, מילוט. ואחרי שהוא סיפר לי זה, דבר הראשון שעלה לי לראש, וואי, גם אני יכול. רציתי מאוד להשתמש. ואמרתי שהנה זה הפתרון בשביל שימוש בסמים. הוא צייר לי תמונה מאוד יפה, שאתה יכול להשתמש כל היום, שאתה יש לך סמים, יש לך כסף, ואתה מסודר, והכל מעולה. שאלתי אותו אם הוא יכול לסדר לי שם עבודה, הוא אמר לי, בוודאי אני יכול, כי הם תמיד צריכים מישהו עם ראש על הכתפיים, ואתה בחור על הכיף רק, תיגש לשני חבר'ה, הוא אמר לי את השמות, איפה שהם עומדים, אתה יודע, קנית הרי שם מלא פעמים. תיגש אליהם ותגיד שאתה מדימה, הם מכירים אותי טוב, אנחנו ביחסים טובים, תגיד שאתה מכיר אותי מהגמילה, הם יודעים שאני עכשיו נמצא בגמילה, הכל יסדר לך. איך כל העניין הזה פועל? יש משפחות פשע שסוחרים בסמים בלוד, והם עובדים בזה כל החיים, כל המשפחה. אז הסוחרים הגדולים, אלה שמנהלים את המשפחה, הם יושבים בלוד, ועושים את העסקאות הגדולים. עכשיו חבר'ה, הצעירים, בני 18, 17, עד 25 נגיד ככה, הם באים מלוד עם פקטים של קריסטל לתחנה הישנה, ושם הם מגייסים נרקומנים שמשתמשים, לא נרקומנים גמורים שכבר גמורים חבל הזמן, אלה שיושבים על קרק, שהם עדיין מתנהלים בסדר. ואז הם נותנים להם פקטים בשביל שהם ימכרו, בשביל השימוש שלהם. אז הם פשוט עומדים בתחנה הישנה,
ליד אלה שסוחרים בסמים שלהם, וכל פעם כשלנרקומן נגמר הסם, הוא מכר אותו, הוא מגיע לסוחר הזה, מחזיר לו כסף, הוא נותן לו עוד כמה פקטים, והוא חוזר לנקודה ומוכר את זה. אז מי שפיזית מוכר את הסמים, זה לא סוחרי סמים, זה נרקומנים שמוכרים רק בשביל שימוש עצמי. הקטע שהמכור, הוא בונה לעצמו איזה חלומות, איזה תכנונים, אבל הוא לא תופס את המציאות כמו שהיא. אצלו בראש הכל מסודר, אבל במציאות קורים דברים לגמרי הפוכים. צצים כל כך הרבה בעיות בזמן שאתה סוחר בסמים, בזמן שאתה נמצא בתחנה, כל כך הרבה משתנים שפשוט אי אפשר לשלוט על זה. זה כאוס אחד טוטלי. וכל התכנונים וכל החלומות שהוא מדמיין לעצמו, הם פשוט מתרסקים. אז בחור הזה, דימה מטמרה, הוא התחיל להסביר לי איך כל העסק מתנהל. אתה מקבל כמה פקטים של קריסטל מהסוחר מילוט. ופקט אחד עולה 200 שקל. אז אתה בוחר פקטים שלמים ב-200 שקל, וגם כן אתה פותח פקט, ובעזרת סכין גילוח, אתה חותך לחתיכות, וגם מוכר אותו בראשים. זאת אומרת, באים אנשים שאין להם 200 שקל, אבל הם רוצים להשתמש ב-50 שקל, ב-100 שקל. ובדרך כלל כשאתה פותח פקט, אז אתה מוכר אותו בחלקים, לא ב-200 שקל, אז משהו כמו ב-300 שקל. אז מה שיוצא שאתה צריך להחזיר לסוחר 200 שקל, אבל מה שמכרת יותר מ-200 זה שלך. אבל בדרך זה אתה לא לוקח כסף, אתה לוקח לשימוש של עצמך. עכשיו, מי הם הקליינטים? זה הבנות שעוסקות בזנות, וזה הנרקומנים של תחנה. ולפעמים מגיעים חבר'ה שהם לא קשורים לכל העולם הזה, ממועדון או סתם מגיעים, אבל זה בערך רק 10% מהלקוחות שבאים כבר לתחנה לקנות סם ולעשן אותו ממש במקום. הרבה פעמים מי שמגיע וקונה בחלקים, בראשים, ב-50 שקל, ב-100 שקל, הם מגיעים בלי מבחינה. מבחינה זה כלי כזה שמעשנים ממנו. אז מי שסוחר בסמים, יהיה לך מבחינה, ואז אתה נותן הבחינה להשכרה בשביל העישון. כאשר מעשנים ראש של קריסטל, אז מהראש של קריסטל יורד שמן. והשמן הזה אפשר לעשן עוד כמה פעמים. אבל הכלל הוא כזה שמי שמזכיר את המבחינה ממך, הוא מאשר רק את הראש. והשמן נשאר בתוך המבחינה. וזה הרבה לשימוש. ואז כאשר מגיעים הרבה אנשים להשתמש, במבחינה שלך נשאר אצלך מלא שמן. אז אתה יכול להשתמש בו ממש כל היום. ואז עוד דבר נוסף, שכל פקט שישי זה בונוס שלך. זאת אומרת, אתה מוכר 5 פקטים, השישי בונוס. מכרת עוד 5, השישי בונוס. ואז מצטיירת תמונה שאתה פותח פקט, ואתה מוכר ב-200, את השאר אתה משתמש, ואז אתה משתמש גם בשמן, אז אתה מסודר מבחינת השימוש לכל היום, ואז כל פקט שישי זה בונוס, ואז אתה לוקח את הכסף לעצמך, אז בראש החולה של הנרקומן, אתה אומר, טוב, אני בשימוש כל היום, ועוד אני אקח איתי איזה 600-800 שקל. ועל הנייר, זה באמת, החישובים אין נכונים, אבל במציאות, זה לגמרי לא כך, זה לא עבודת מפעל מסודרת. הכל שם הולך לפי הכאוס. ומה שקורה בפועל, שיש מלא פשיטות של המשטרה. אז לפעמים אתה מספיק לבלוע, לפעמים אתה זורק את זה ואז לא יכול למצוא. לפעמים גונבים לך פשוט, כשאתה בעצמך בשימוש וכל זה, מכניסים לך יד לתוך הכיס, גונבים לך. הרבה פעמים אתה פשוט טועה מעייפות, שאתה כאשר אתה סוחר בסמים וכל הזמן בשימוש, אתה נמצא במקום הזה יום, יומיים, 3, בלי שינה, רק על השימוש. ואז אתה כבר לא סופר טוב, אתה עושה מלא טעויות, והבעיה הכי נפוצה של אלה שסוחרים בקריסטל, זה שהם משתמשים בעצמם יותר מדי. הצורך בשימוש הוא גדל כל כך, אתה נמצא 24 שעות רצוף, אפילו יותר, אז אתה כל הזמן בשימוש, ואז כל הפקטים הפתוחים וכל השמן, הם לא מספיקים לך. אתה גומר גם את הבונוסים וגם נכנס לחוף לאותם סוחרים. אז נחזור לסיפור. אני, אחרי שמסיים את האשפוזית תמרה, אני ישר נוסע לתחנה הישנה. ואז באותה תקופה, כל הסוחרים עמדו באזור של החנייה, שפעם זה היה תחנה המרכזית הישנה. ממש איפה שהיו הרציפים של תחנה המרכזית הישנה, אז שם, באותה תקופה שאני מדבר עליה,
היו כל הסוחרים, הכל היה שם ארוס כזה, היו רק את המבנים של המיגוניות כאלה באמצע כל המרחב הבטוח הזה. היום יש שם חנייה חדשה. אני ניגש לבחור שדומה לפי התיאור של דימה, אז אני שואל פה, מי פה מוחמד? אז הוא אומר, אני, מה אתה רוצה? ואז אני סיפרתי לו, אני עכשיו חזרתי מהגמילה, הכרתי את דימה, דיברנו איתו, אנחנו התחברנו, אז הוא אמר שאתה צריך עובדים, אז אני רוצה לעבוד אצלך. הוא הסתכל עליי, שאל כמה שאלות, ואז הוא הסביר לי איך כל הדבר הזה פועל, בדיוק אותם תנאים שדימה הסביר לי באשפוזית, וכך התחלתי לפעול. ואז התחלתי להכיר את כל המשפחות שפעלו בתחנה המרכזית הישנה. זאת אומרת, זה הדור הצעיר של המשפחות מילוט. החבר'ה שעבדתי אצלם, כמו שאמרתי, זה היו בדואים. כל הדבר ניהלו, היו שני אחים ועוד מהחבורה שלהם. הכרתי גם מהמשפחות אחרות. בדרך כלל בין המשפחות היה הכל מסודר, הם היו מחולקים, ולפעמים היו סכסוכים, אבל בדרך כלל הכל היה רגוע. עכשיו, היחסים בין נרקומן שסוחר עבור הסוחרים הם לא שוויוניים. הסוחרים זה הסוחרים והנרקומנים זה נרקומנים. היחסים ביניהם הם יחסים של ניצול, יחסים כוחניים, אבל ביחד עם זה הכל פייר והוגן. זאת אומרת, הנרקומן שסוחר בשביל הסמים, הוא מקבל מה שמגיע לו. לפי הכללים, לפי ההסכם שהוא קיבל. זה שנרקומן מתחיל לעשות שטויות, ואז כל הדביט וקרדיט לא מסתדר, והוא נכנס לחובות, וזה אצל כל הנרקומנים ככה, זה כבר סיפור אחר. אבל מבחינת ההסכם, הם עמדו תמיד בהסכם. ואז התחלתי לסחור בסמים, בבסטים, בתחנה הישנה, וזה כבר היה ממש שלב שהייתי מתקדם אל התחתית של התחתית שהגעתי עליה לאחר כמה שנים. אז כאשר התחלתי לסחור, הלך לי די טוב, בגלל שתמיד מה שעשיתי, אם זה כוסות, אם זה דברים אחרים, תמיד עשיתי את זה טוב, תפסתי דברים מהר, וגם כל העסק הזה הוא התחיל להתנהל אצלי די טוב. הם גם הדגישו שהם מרוצים מהפעילות שלי לעומת סוחרים אחרים שכל הזמן מפסידים דברים, חסר להם כסף או משהו כזה. אצלי הכל היה די מסודר. ואז אחרי שבוע או שבועיים שהתחלתי לעבוד איתם, קרה משהו ששינה את כל היחסים בינינו. יום אחד אני ראיתי שאיזה סודני אחד ממש גדול כזה, ענק, הוא היה 1.90 מטר וגבוה ויותר גדול ממני, הוא התחיל להכות ולסתור לאיזה בחורה שעבדה בזנות והיא הייתה על כיסא גלגלים. אני ראיתי תמונה כזו שסודני עומד מעליה ככה ונותן לה סתירות בפנים. אני פשוט ניגשתי אליו, נגעתי לו בכתף ככה, הוא הסתובב, רציתי פשוט לשאול אותו ולהפריד אותו מהבחורה, אז הוא בכלל, בלי לדבר, ישר הביא לי מכה לתוך הפנים. אני פשוט התכופפתי, הבאתי לו מכה בלסת, והוא קיבל נקאוט. הוא התעלף במקום. הוא פשוט נפל כאילו ולא עמד. ממש התרסק על הרצפה, וככה עם הפנים למעלה, וכמעט לא נושם. נבהלתי שבכלל הרגתי אותו. שמתי לו יד של הדופק, בדקתי שהוא בסדר, ואז השארתי אותו. ואז אני הסתובבתי וראיתי איך כל התחנה בהלם. היו שם מלא סוחרים, היו שם מלא נרקומנים, וכולם ראו את התמונה. וגם החבר'ה שעבדתי אצלם, הם גם ראו את התמונה, הם היו בשוק. אני לא ממש נראה בריון, במנקה אחד אני מפיל בן אדם ענק כזה. אבל העניין שבאגרוף לא משנה כוח, לא משנה משקל, משנה כמה מהר אתה עושה, לאיזה מקום אתה עושה את זה, אתה מביא את זה ישר ללסת בטכניקה נכונה, אז כל מתאגרף רזה וקטן יכול להפיל בן אדם הכי גדול אם הוא לא מאומן. הרי הם לא ידעו שאני מתאגרף, הם פתאום ראו את המכה והיו פשוט בהלם. ומאותו רגע אני ממש ראיתי איך הם התחילו ממש לכבד אותי. ואז אחרי חודש בערך קרה עוד סיטואציה אחת, עוד מקרה אחד, שהוא חיבר בינינו עוד יותר. אני הלכתי יום אחד בתחנה ואז אני ראיתי ששני סודנים מרביצים לסודני אחר. לבחור צעיר, בן 14 או 15, שני גברים גדולים מרביצים לאיזה ילד בן 14. אז לא יודע, אני לא יכלתי לעבור, פשוט לעבור ככה ולא להסתכל לכיוון. אני ניגשתי והתחלתי להפריד ביניהם. ואז הם הסתובבו והתחילו להרביץ לי, ואני כיסחתי להם את הצורה, הרבצתי להם מאוד חזק.
כאשר אתה רב כבר עם שני אנשים בבת אחת, אתה לא יכול להביא מכה מדויקת בשביל נקאוט. אבל כן, אתה מביא מכות פה, אתה מפוצץ את כל הפנים, פנסים, דם, כאילו, אבל אתה לא יכול לפגוע בדיוק בשביל נקאוט לעשות. אז פשוט פיצרתי להם את הפנים והם ברחו. אז ניגשתי לבחור הזה, שאלתי מה קורה, למה כל זה קרה, ואז התברר בכלל שהוא לא סודני, שהוא בדואי ושהוא מחפש את האחים שלו בתחנה. אז הלכנו לחפש אותם ביחד ומצאנו אותם, ומה הקטע? שהאחים שהוא חיפש אותם זה אותם אלה הסוחרים שאני עבדתי אצלם. אז היה קטע שהבאתי את האח הקטן שלהם אליהם, התחלנו לדבר, הוא סיפר להם מה קרה ואיך הגנתי עליו, והם התרשמו ואמרו לי תודה רבה וכל זה, התחברנו, ואז אחרי איזה חצי שעה בערך, אנחנו רואים שלכיוון של איפה שעמדנו מתקרבים איזה 20-25 סודנים. ואז הם פשוט מתחילים לידי עלינו אבנים. ואנחנו מתחילים לזרוק אבנים עליהם בחזרה. ואז נוצרה שם ממש מהומה. בכל התחנה, האזור הזה, איפה שהיו רציפים, התחילה מלחמת אבנים. מצד אחד היו איזה 25 או 30 סודנים, מצד שלנו היו כל הסוחרים של הסמים, כל המשפחות ונרקומנים, ואז התחילה ממש מהומה ענקית, זריקת אבנים אחד על השני, ואני עם הסוחרים האלה, הבדואים, היינו אחד לשני, שמרנו כל אחד על הגב של השני, וכמה פעמים ממש הצלנו אחד את השני מזה שאבן היה יוכל לפגוע לך בראש. והיו שם פגיעות והיו שם פצועים, עד שלא הגיעו כוחות משטרה ולא פיזרו את כל הבלגן הזה ואת כל המהומה הזאת. ואז אחרי המקרה הזה אנחנו עוד יותר התקרבנו, התחברנו, נהיינו חברים. והכרתי אותם באופן אישי עוד יותר לעומק על החיים שלהם מילדות, ונוצרה לי תמונה, איך להגיד לכם, היום אפילו כשאני מסתכל מהמקום הזה איפה שנמצא היום, שכבר אני 10 שנים לא בשימוש, ולמדתי על קרימינולוגיה באוניברסיטה, נוצרה לי הבנה על כל הסיפור הזה ועל האנשים האלה, היא הבנה קצת אחרת מאזרח הפשוט. ואני אסביר את זה בהמשך הסרטון, על מה אני מדבר. לפעמים הם עשו לי גם איזה קטעים מצחיקים, עוד פעם, זה צחוק של עבריינים, זה לא צחוק של אנשים רגילים. אני עומד לי ברוגע, סוחר בסמים, בתחנה הישנה שם, ופתאום קופץ עליי סודני, ומתחיל להריב איתי מכות. ממש קופץ ותוקף אותי. אז אני נעמד בעמידה, ואז ישר מביא לו כבד לסת, והוא נופל לנקאוט. ואז אני מסתובב לסוחרים שלי, והם צוחקים, מחזיקים את הבטן. אז מה קרה? בא אליהם איזה סודני שהוא גם נרקומן, ביקש מהם פקט סמים בחוף, בקרדיט. ואז הם פשוט אמרו לו, אתה יודע מה? אנחנו ניתן לך בחוף אם תבוא ותביא מכות לבחור הזה. ואז הוא פשוט בלי לחשוב פעמיים רץ אליי לתת לי מכות, ואז זה התוצאות, וזה הצחוק של העבריינים. אחרי זה ביקשתי מהם שלא יעשו לי קטעים האלה ושפעם אחת ישברו לי את הראש. אז הם צחקו, אמרו לו בסדר, זה פעם אחרונה. גם היה עוד איזה מקרה שהוא מראה עד כמה התחברתי איתם ושהם כיבדו אותי, שאנחנו בלילה ישבנו במדורה, בתחנה חורף, הם היו מביאים פחם שעושים אותם על האש, ובלילה פשוט מדליקים את הפחם ומחממים את הידיים בלילה בימי החורף. אז ישבנו כולנו בחבורה, מהנרקומנים, רק אני הייתי בחבורה שלהם, כל הנרקומנים היו בסחר, אני ישבתי איתם, הם היו 7-8 חבר'ה, ישבנו סביב המדורה, ואז מתוך החבר'ה האלה מהסוחרים, איזה מישהו זרק לי משהו לא לעניין. ואז אני אמרתי לו, תקשיב, אתה לא יכול לדבר איתי ככה, ואם משהו לא נראה לך, בואי תצא איתי אחד מול אחד. אז הוא מסתכל על כל החבורה, ואז נוצר מצב כזה, שכולם הסתכלו על התגובה שלו, אף אחד לא אמר לי כלום, ואז מישהו מהחבר'ה, משני האחים האלה, אומר, כן, הוא צודק, אם יש לך משהו, תצא איתו אחד מול אחד. ואז הוא פשוט העביר הכל לבדיחה, כי הוא הבין שאחד מול אחד אין לו מה לעשות, אז הוא העביר הכל לבדיחה, אבל זה עוד הקטע מראה שהיה לי מעמד מיוחד בין כל החבר'ה האלה, כי לנרקומן אחר פשוט, הם פשוט היו שוברים את העצמות, ברגע זה כולם מתנפלים ושוברים אותו, אם זה היה מישהו אחר. וכך אני עבדתי עם החבר'ה איזה 5 חודשים בערך, וכל הקטע של העבודה, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, שכל החישובים שלי הלכו לטמיון.
לא שאני נשארתי עם כסף ועם שימוש, בהתחלה אני בקושי הצלחתי להחזיר את מה שאני חייב להחזיר. אחרי זה אני התחלתי להיכנס לחובות, כי השתמשתי יותר מדי, כי עשיתי טעויות, פתאום הייתה קפיצה של המשטרה, וכשיש קפיצה של המשטרה, זה לא קפיצה כמו שאתם מדמיינים. הקפיצה על מקומות כאלה היא קורית כאשר קופצים עליך איזה 40-50 שוטרים ביחד עם מג"ב, מכל הכיוונים. אז הספקתי לאכול איזה 5-6 פקטים לתוך הפה, לבלוע אותם, אז כאשר שוטר ראה את זה, הוא קפץ אליי, התחיל לתת לי מכות בבטן כדי שאני אקיא את זה בחזרה, הוא לא הצליח, ואז מישהו קרא לו לעזור, הוא השאיר אותי ורץ לעזור לחבר של השוטר אחר, ואני ברחתי. אחרי זה אני צריך לשתות מים של ליטר וחצי ביחד, ולהקיא הכל, להוציא הכל חזרה. הימים שמה הם עוברים כמו בסרט, אתה לא שולט על שום דבר, הימים ולילות עוברים לך ככה, אתה לא ישן 3-4 לילות רצוף, אתה מעשן, מוכר, פתאום פה נתקר מישהו, שם יש מכות 5-5, קפיצה של המשטרה, וכל החיים האלה המשוגעים הם עוברים ככה, וכמה שאני יותר בשימוש, כמה שאני יותר ימים לא ישן, ככה המוח שלי נדפק, אני נחלש, ואני עושה עוד יותר הרבה טעויות ונכנס ללופ שממנו כבר קשה לצאת. ואז אני עשיתי את מה שבדרך כלל רוב הנרקומנים עושים. הם עושים פרטיה. בגיל 21 מצאתי את עצמי עם אקדח מכוון לראש. חיי פשע, התמכרות קשה, חיים ברחוב שנים ארוכות. והיום אני מעביר הרצאות להרבה ארגונים בכל הארץ. בהרצאה אני משתף את הדרך שעברתי, מעבריין, נרקומן, חסר בית, עד למאמן כושר, בוגר תואר אקדמי, איש ברזל ויוצר תוכן מצליח. בנוסף, אני מציג את השיטה שבניתי שעבדה אצלי מבנה פנימי, עם 4 מרכיבים ברורים: סביבה, סדר יום, אחריות וגבולות. הרצאה מתאימה לבתי ספר, פנימיות, מסגרות שיקום, לארגונים ולכל מי שרוצה שינוי אמיתי. הרצאות מתקיימות אונליין. נוחות, זמינות, ללא צורך בלוגיסטיקה ונסיעות. להזמנת ההרצאה, הפרטים נמצאים בתגובה הראשונה לסרטון. יום אחד החבר'ה הבדואים האלה הם היו צריכים לנסוע הביתה מוקדם יותר, והם השאירו לי את כל הסמים שהיה להם למכירה. ואז אני קיבלתי משהו כמו 10-15 פקטים, משהו כמו 2-3 גרם במכה אחת, ובמקום למכור את הסמים, אני התיישבתי עליהם וגמרתי אותם. ישנתי אותם כל הלילה, גמרתי את הסמים וברחתי. ידעתי שאסור לי לחזור לתחנה, כי אני ראיתי מה קורה לאותם נרקומנים, שהם עשו פרטיה כזאת ונתפסו. שברו להם את העצמות, ואז הם היו צריכים לעבוד בחינם חודשים ארוכים. ואני לא הגעתי לתחנה כמה חודשים, בסופו של דבר ההתמכרות גברה עליי, ואני אמרתי, טוב, אני הולך לתחנה. אני הגעתי לתחנה, ואני באמת פחדתי על עצמי, כי אני ידעתי שכאשר אני חוזר לשם, יכול לקרות איתי כל דבר. מבחינת המקום, מבחינת החוקים שם, הם היו צודקים. אני גמרתי את הפרטיה, אני צריך להיענש על זה, אבל בכל זאת באתי ודיברתי איתו ואמרתי לו בדיוק כמו שהיה. אני אמרתי לו, תקשיב, נרקומן, גמרתי את הסמים אז, ברחתי, ניסיתי להיגמל, לא הצלחתי, והנה אני חזרתי, ואני מאוד מצטער שזה קרה ככה. הסתכל עליי, הוא אמר לי, תקשיב, אתה יודע, אם זה מישהו היה אחר, היינו מכסחים אותו, היינו שוברים לו את העצמות, אבל בגלל שהיה בינינו משהו, ובגלל שהצלת את אחי הקטן אז מהסודנים האלה, ופה ושם לחמנו ביחד באבנים מכל זה, היה איזה משהו בינינו, אני מוחק לך את כל זה, אני שם דף חדש, אתה לא תיענש, אני לא שם אותך בחוף, אבל אנחנו לא נעבוד יותר ביחד. אם אתה רוצה, תעבוד במשפחה אחרת, זה לא איתי. ובאמת, ככה נגמר היחסים שלי עם אותה משפחה בדואית, ונשארנו ביחסים החברים. ואני אז באותו זמן הייתי מאוד מודה לו על זה שהוא קיבל את זה ככה. כי זה לא מובן מאליו, כי באמת לפי החוקים של התחנה היו צריכים לשבור אותי, ובאותה תקופה הייתי מאוד מודה לו, גם היום אני מודה לו. הבדואית הזאת, משפחת פשע שסוחרת בסמים, החבר'ה האלה שהכרתי אותם והיו לי יחסים איתם, הם חבר'ה טובים.
עד כמה שהם יכולים להיות טובים. כן הם עבריינים, וכן הם סוחרי סמים, ואם משטרה תתפוס אותם, הם אמורים לשבת בכלא. אבל במסגרת עולם הערכים שמה הם אנשים טובים. אני מבין שבמבט הראייה ובשמיעה של אזרח הפשוט להגיד על עבריין, על סוחר סמים שהוא אדם טוב, זה נשמע משוגע. אבל אני אגיד לכם דבר כזה, שגם השוטרים וגם השב"סניקים, הסוהרים, הם יגידו לכם שזה עבריין טוב, והוא מחזיק מילה, והוא עוזר שם, יש לו את האנושיות, וזה בן אדם רע, והוא אכזרי, והוא מניאק וכל זה. זאת אומרת, השוטרים והשב"סניקים, הם מכירים לא את העבירה של אנשים, הם מכירים את האנשים באופן אישי. וכאשר אתם מתחילים להכיר אנשים באופן אישי, אז אתם מתחילים להכיר את התכונות של אדם. לא של המעשים שלו, אלא תכונות של אדם. איך הוא מתנהג, איך הוא עומד במילה שלו, איך הוא פועל בסיטואציה הזאת ואחרת. כאשר אתם יודעים את האינפורמציה הזאת, אז אתם כבר נותנים ציון אחר לבן אדם. באותה תקופה, כשהייתי בעצמי עבריין ונרקומן, אני כיבדתי אותם בגלל מעשים בתוך המסגרת הזאת, שהם עשו משהו טוב, הם עמדו במילה, יש להם קודים, הם שומרים על אמינות, אז כל זה נותן את הערכה שלי והציון שלי. אבל היום כבר, שאני 10 שנים אחרי שיצאתי מכל החיים האלה, ועשיתי דרך, וגם למדתי תואר במדעי התנהגות, ובמסגרת התואר למדנו קרימינולוגיה, וכאשר אתה לומד קרימינולוגיה, אז כל קרימינולוג הוא מסתכל על עבריין בצורה אחרת. לא על המעשים שהוא עושה, אלא מה מביא אותו למעשים האלה, איך הוא הגיע למקום הזה, ואז הוא מתייחס בנסיבות אחרות. עכשיו, למה אני אומר לכם את כל זה? תחשבו רגע, מה הסיכוי של האנשים האלה לא להיות סוחרים סמים? הם מגיל 5 או 6 מתחילים לסחור בסמים. כאשר אני התחלתי לקנות סמים בפעם הראשונה, אנחנו נסענו עם רכב ללוד לקנות סמים. וכאשר היינו מגיעים לתחנת סמים אחד או אחרת, היה מגיע אלינו ילד בן 5 או 6, היינו נותנים לו כסף, אומרים מה אנחנו צריכים, אז זה היה גראס או אקסטזי, הוא היה רץ ומביא לנו את הסמים. אז כבר בגיל 5 או 6 הוא היה סוחר בסמים, וכאשר הוא כבר בן 22 ו-3, מה הוא יכול כבר לעשות? כל המשפחה שלו היא סוחרת בסמים תורשתית, מילדות, וזה רק פשוט מתחלף. אז הוא חי בחיים האלה, כל החיים מילדות. עכשיו, אני לא פותר אותו מאחריות. אם המשטרה תופסת אותו, שיכנס לכלא לפי החוק. אבל הנסיבות שהוא עושה את זה, צריך להבין את זה. אז בתוך הנסיבות האלה שהוא חי ביניהם, יש שם אנשים טובים ואנשים רעים. בכל המשפחות שסוחרים בתחנה המרכזית הישנה, במקומות אחרים, כל אלה הסוחרים הצעירים, ביניהם אנשים גם נופלים לסמים, ואז משפחה שמביאה את הסמים, מייצרת את הסמים, מוכרת סמים לציבור, גם מתמודדת עם בנים וקרובי משפחה שלהם שגם נופלים לסמים. זאת אומרת, הם מרימים לא רק את האזרחים, גם את המשפחות שלהם. אחרי איזו תקופה, כשכבר הייתי נרקומן ממש וכבר התחלתי להזריק סמים, והייתי כבר הומלס בתחנה המרכזית הישנה, אחד מהאחים האלה גם כן התמכר לקריסטל, הוא התחיל לקנות קרק אצל סוחרים אחרים. כשהוא היה פוגש אותי, הוא היה מבקש ממני, הוא נתן לי כסף, מבקש ממני שאני אקנה בשבילו, שהסוחרים האחרים לא יראו שזה בשבילו, שהמשפחה שלו לא תראה שזה בשבילו, גם הם נופלים לסמים. ועוד קטע מעניין שמאוד הרשים אותי מהחבר'ה האלה, שכאשר הייתי כבר נרקומן מוזנח בתחנה מרכזית ישנה שמזריק חגיגות, אני הסתובבתי ופתאום אני פוגש את הבחור הזה שעבדתי אצלו לפני שנים, ואז ביקשתי ממנו כסף בשביל השימוש, הוא נתן לי 40 שקל, ואמרתי לו שאני אמור להיכנס לבית סוהר עוד כמה ימים, כי כבר הייתי דרוש למשטרה, אני הפרתי את כל התנאים של השחרור הקודם שלי, את כל השחרורים הקודמים שלי, הצטברו לי כבר איזה 50 תיקים, ואני הייתי אמור להיכנס לבית סוהר לכמה שנים טובות. ואז ניגש אליי איזה בחור בדואי גבוה כזה, ואז הוא אומר, אתה זוכר אותי? אני אומר, לא זוכר אותך. הוא אומר, זה אני, אותו בחורצ'יק בן 15, שאז עזרת לי ונתת מכות לסודנים.
אני אמרתי, וואי, איך גדלת, חבל הזמן, לא זיהיתי אותו, ועכשיו אני מזהה אותך, כן, אני זוכר אותך. אומרת, תקשיב, בגלל שאז עזרת לי, כשתיכנס לבית סוהר, הנה, קח מספר טלפון שלי, תתקשר משם. אני מסדר לך כל חודש קנטינה ב-800 שקל. ואם יהיו לך בעיות בבית סוהר, גם תתקשר, תגיד לי, אני אסדר לך כל מה שאתה צריך, שיהיה לך שקט בכלא. וזה מה זה הרשים אותי. אני חשבתי באותו זמן, איך אנשים זוכרים כל כך הרבה שנים דברים טובים. כי עברו כבר כמה שנים טובות, ועומד מולו בן אדם נרקומן מוזנח, כבר לא הייתי כמו אז מתאגרף וחזק וזה, והוא זכר לי את זה שנים, ועכשיו הוא נותן לי את הגב הכלכלי בכלא, וזה המון. כשיש לך קנטינה, יש לך סיגריות, יש לך שוקולד בבית סוהר, זה המון. זה עזרה שאי אפשר לתאר. וגם את הגב הביטחוני, שאתה תהיה מסודר, שאף אחד לא יעשה לך שם משהו. אני מאוד התרשמתי מהזיכרון לטוב אצל האנשים האלה. ובכך הסתיימו היחסים העסקיים עם המשפחה הבדואית הזאת, אבל כל האתגרים שלי בתחנה ישנה, בסחר, בקרק, הם לא הסתיימו אז. זו הייתה רק ההתחלה. בהמשך אני התחלתי לעבוד עם משפחה אחרת, ושאני רבתי איתם ונתתי מכות לכמה אחים. במשפחה אחרת שהייתה בסכסוך עם אותה משפחה, היא לקחה אותי והתחילה להגן עליי, ואפילו גרתי אצל משפחה הזאת בלוד תקופה עד שהם לא סיימו את הסכסוך עם משפחה אחרת. אבל על זה אנחנו נדבר בסרטון אחר. אם אתה רוצה לבנות את עצמך מחדש, לבנות מבפנים ראש, שליטה, מבנה. אני משתף את כל זה בטלגרם שלי, הקישור נמצא בתגובה הראשונה או בתיאור לסרטון. אז מה אפשר לסכם מהסיפור הזה? דבר ראשון, שההתמכרות היא תמיד יותר חזקה מכל התוכניות שהמכור מציב לעצמו. הראש הכל הגיוני, אני אמכור, אני ארוויח, אני בשליטה על השימוש. אבל במציאות זה כאוס, זה התרסקות, זה איבוד שליטה טוטלי. אי אפשר לשלוט בחוכמה על התמכרות, היא תמיד תשלוט בך. ודבר השני, שהמכור יכול לראות נורמלי. מבחוץ זה חיים נורמטיביים, עבודה, חיי חברה, אבל בפנים כל החיים שלו כבר מסתובבים סביב איך הוא משיג מנה. והקטע שאת ההתמכרות לפעמים לא רואים אותם, אבל כאשר כבר רואים, זה מאוחר מדי. ודבר השלישי, כשהבן אדם לפני שהוא נכנס לכל המערכת הקרימינלית, נראה לו שיהיה לו גישה לכסף, יהיה לו גישה לחומרים, ושהוא יהיה מסודר. בפועל מה שיוצא, שהוא נכנס לחובות, לאלימות, וכבר קשה מאוד לצאת מזה. להיכנס לכל המערכת הקרימינלית מאוד קל, אבל לצאת משם כמעט בלתי אפשרי. עוד דבר חשוב, שכל התוכניות המשתלמות כביכול אצל המכור בראש, זה תמיד אשליה. גם אצלי זה נבנה בראש ככה, שכאילו יש לך את הפקט השישי, ויש לך את השמן והכל מסודר, אבל בסופו של דבר, הכל הולך על שימוש. הכל הולך לשימוש, ואתה נכנס עוד יותר עמוק לבוץ, ועוד יותר עמוק לבוץ, שממנו לצאת כמעט בלתי אפשרי. עוד מסקנה אחת חשובה, שהתשלום והתוצאות למעשים שלך הם תמיד יגיעו. כל מי שנכנס לזה, לחיים עבריינים ולסמים, בכמה שהוא יותר עמוק שוקע לבפנים, כמה שהוא יותר נכנס לחיים האלה, כך היציאה שלו והמחיר מהמקום הזה הוא יותר גבוה, אם בכלל הוא מסוגל יהיה לצאת משם. הסיפור שלי הוא מאוד ייחודי, הוא 1 למיליון, שבן אדם מצליח בסופו של דבר לצאת מזה ולהשתקם. אבל רוב האנשים שאני הכרתי, רוב האנשים שהיו בשימוש איתי שם, הם נשארו שם. או שהם מתו ממנת יתר, מרצח, מעוד משהו, או שהם נכנסו למאסרים מאוד ארוכים, וגם שם כל הזמן בבלגן, בשימוש וכל זה, או שהם נשארים נכים, ללא בריאות, עם איכות חיים מאוד נמוכה. אז לכל המעשים, לכל העבריינות ולכל השימוש מגיע התשלום ומגיע התוצאות. כולל אני שילמתי מחירים מאוד כבדים, ואני ממשיך לשלם אותם, למרות שאני עברתי שיקום ואני כבר 10 שנים לא בשימוש, ואני ספורטאי ועשיתי תואר ואיש הברזל ומנהל חיים נורמטיביים ומשפחה, אבל עדיין אני נושא מחירים כבדים, לא הכל אפשר לשקם. יש הרבה דברים שנשברו, התרסקו, והם נשארים איתי ואי אפשר לעשות עם זה שום דבר. לא רוצה להרחיב על זה, אבל יש עוד הרבה בעיות שהם מפריעים לי לחיות, והם יפריעו לי לחיות
כל החיים. אז במחירים, למרות שאני הצלחתי לצאת מזה, ולמרות שאני הצלחתי לשקם את החיים שלי איכשהו, עדיין יש לי הרבה דברים שאני סוחב איתי עד סוף החיים. והמסקנה המרכזית בכל הסיפור הזה זה שקר העצמי. השקר שהמכור קודם כל מספר לעצמו. אחרי זה הוא משקר את כל העולם, את הקרובים, את המשפחה, את החברים, לכולם הוא משקר, אבל השקר הכי מסוכן זה לעצמך. אתה משקר לעצמך שאתה תרוויח, אתה משקר לעצמך שאתה שולט בשימוש, אתה משקר לעצמך שאתה יכול לצאת מזה בכל רגע, אבל האמת היא כך שאתה כל הזמן נמצא בשקר עצמי, ועם הזמן השקר הזה נהיה כל כך אותנטי, זה נהיה פשוט חלק מהמכור, שהוא כל כך הרבה משקר, מאותו רגע שהוא התחיל להשתמש, ואז שנים ארוכות הוא משקר לכולם, ומשקר לעצמו, וכל הזמן שקר, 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 שהוא כבר מתחבר עם השקר הזה, והוא ושקר נהיים אותו דבר. ואז הוא כבר לא מזהה שהוא שקרן, כבר חי לא במציאות האמיתית. ומאוד קשה להפריד בין המכור לשקר שלו, כדי שהוא יוכל לצפות בעצמו מהצד ולגלות שהוא שקרן. ברגע שהוא מגלה שהוא שקרן, אז מתחיל השיקום, אז הוא מתחיל לעבוד על עצמו ולהילחם בשקר הזה, להילחם בהתמכרות שבתוכו. אז כל עוד המכור לא ילך לטיפול ולא ימסור את עצמו לאנשים שיודעים מה טוב בשבילו, לבד הוא לא יכול לנצח את התמכרות, לבד הוא לא יכול לנצח את השקר של עצמו. הוא צריך מיוזמתו למסור את זה לטיפול, ושם יש סיכוי, יש רק סיכוי, שהוא יצליח לשנות את החיים. תודה רבה על הצפייה, ונתראה בסרטון הבא.